אנחנו בדרך לצפון, בדיוק. אמרנו נבוא נראה את נחל האסי עם הנכדה והבת, ומקום ממש יפה. מקום נחמד מאוד, מבורך. כיף שנפתח. תודה רבה לך. המקום פה מדהים, אני מרחובות, אני ממליץ לכל בן אדם באמת לבוא לפה. להתחשב, הם נתנו את החלק הזה ניר דוד. אתה עומד? סבבה. ונראה לי הסכם הוגן. מקום יפה מאוד, כל הכבוד שפתחו את זה לקהל הרחב. מה האמירה הזאת בהחלטה הזאת בעצם תגיד? ההחלטה הזאת בעצם תגיד! מפריע לאנשים. חבר'ה, אתם רוצים לצאת מהנחל? אני שואל אתכם. אבל הוא גם עם מגפון. חתיכת בן זונה, חתיכת מזדיין בתחת. ביקשנו לא להכניס סירות לחוף. אתה יודע מה יופי? שנכנסנו עם הכל. חוצפן! בהמה! יא חוצפה, יא אפס, יא כלומניק, יא שטיח! בהמה! תלכו! אתה בשער הזה, נלך, לא תעבוד יותר! לא תעבוד יותר! גבר היא בזרזיר, לא פה. פה אנחנו בעלי הבית. אתה חדש פה, אתה לא יודע, אנחנו עושים ממכם קרקס. מה עושים? קרקס. אבל אתם שקטים לי מדי! אבל בואו נקבל את השבת כמו שצריך! שבת שלום חברים! ואני פה היום, ואני אהיה פה גם שישי הבא! וגם שישי אחריו! כולם תשארו, תעשו פה לילה, תעשו פה אוהלים. זה לא חייבים דין וחשבון לאף אחד. אף אחד לא הולך אחרי השעה 5, עושים פה היום לילה. תשארו חבר'ה, תשארו! הרסו לנו את השלווה שם, אני לא נהנתי בגלל הצרחות של המפגינים. המפגינים? כן? הם רוצים לשחרר את האסי. הבנתי, אבל ששחררו אותנו מהרעי שלהם. אז מה אם אתה מזכיר קיבוץ? זה עוד לא מישהו בכנסת, אתה קטן. ואתה גם לא תישאר מזכיר קיבוץ. והיום יש לך פה רכבים, ואוהלים, ומנגלים, ורמקולים, וכל תושבי בית שאן ייכנסו לפה. תביאו אוהלים, תביאו מנגלים, תביאו מה שבא לכם. אני מביא לך לפה, אני אומר לך 40 אוהלים. לא עמי, לא לוטפי, אף אחד לא יעזור לך. 40 אוהלים יהיה לך פה היום. לא רק פה, פזר אותם בכל הקיבוץ. אתה תראה מה זה משחררים את האסי היום. היום עד 11 בלילה, כולכם פה עם הבגדים האלה. עד 11 בלילה.